יוצאים לדרך חדשה. לאבים שלנו שי למוצא, שליח תקים בהצבעה, יוסי ניסן. ביטחון לקהילה, לאבים יוצאת לדרך חדשה, לחינוך לעתיד הילדים. כן, 10 שנות פעילות ציבורית ועשייה מוכחת. ביום שלישי, ה-22 לאוקטובר 2013, אני מבקש את התמיכה שלכם בי לכהן כראש מועצת להבים. כי רק אז אוכל לתת באמת לכולכם את התרומה הציבורית שאני כה מאמין בה, ולהגשים את החזון שלי ללהבים כיישוב מוביל באיכות החיים, במצוינות בחינוך, בביטחון אישי ובקהילה פעילה. ביום שלישי, ה-22 לאוקטובר, כולנו בלהבים יוצאים לדרך חדשה ומצביעים בשני פתקים. יוסף ניסן, בפתק הצהוב לרשות, ובפתק הלבן בוחרים שי למועצה, על מנת לחזק אותו ולאפשר פעילות שתבטיח שדברים יקרו